מה קורה חברים יקרים ואהובים? אז ברוכים הבאים שוב פעם לפודקאסט שלי. כמו שאתם כבר מכירים אותי, אתם יודעים שאני בן אדם שהוא מאוד מאוד דינמי, אני לא בן אדם שהוא סטטי, אני כל הזמן משנה דברים, אני כל הזמן מזיז דברים, אני לא יכול לעשות את אותה פעולה כל הזמן הלוך ושוב, חוץ מאוכל. אוכל אני יכול לאכול את אותו אוכל כל יום, אני יכול לאכול כל יום את האוכל הקבוע שלי. חזה עוף ואורז, אני יכול לאכול כל יום. גם כי זה בריא, וגם כן יש את הטעם. אני מאוד אוהב את הטעם של החזה עוף, והשילוב עם האורז, אולי טיפה ירקות בצד, אבל רוב הדברים שאני עושה בחיים שלי, אני לא יכול לעשות אותם באופן קבוע, באופן זמן ארוך. אני חייב הפסקות, חייב שינויים, חוץ מלדעתי אישה לחיים ועבודה. אני חושב שכל דבר בחיים צריך לשנות כל הזמן. בזוגיות כמובן, מהבחינה של רק אישה אחת. אני לא מאמין איך זה נקרא? יש מונוגמיה ויש, לא זוכר איך קוראים לזה, שאפשר להיות עם כמה נשים באותו זמן. אני לא מאמין בזה, זה לא יכול להתקיים, זה לא יכול לקרות. והדבר השני זה עבודה. כי אם אנחנו נחליף עבודה כל הזמן וכל הזמן וכל הזמן, אנחנו לא נוכל לגדול בעבודה ובעסק שלנו, או איפה שאנחנו נמצאים. אם אתם שכירים, אז אתם נמצאים באיזשהו מקום עבודה מסוים, ואתם הגעתם לשלב שאתם כבר שנה בעבודה, ואתם צריכים להיות מקודמים בקרוב, ואז פשוט אתם ביום בהיר קמים מהעבודה, והורסים את זה כביכול. בניתם בניין, ואתם באים והורסים אותו. יכול להיות שעוד שנייה אחת הייתם צריכים להיות מקודמים בעבודה, ולקבל יותר משכורת, ופשוט עזבתם. אם יש לכם עסק מסוים, יכול להיות שאתם כבר מתחילים לקצור את הפירות לאט לאט, כי בעסקים אין מה לעשות. עולם העסקים זה לא עולם של לקצור פירות בהתחלה. זה פה משל הבמבוק. משל הבמבוק, למשל, שמי שיודע או לא יודע, במבוק, שמים באדמה את הזרע שלו, או מה שזה לא יהיה, כדי שיתחיל לצמוח. בשנה הראשונה כלום לא קורה. בשנה השנייה כלום לא קורה, בשנה השלישית שום דבר לא קורה, ברביעית כלום לא קורה, ובשנה החמישית הוא ביום בהיר אחד פאק, קופץ לדעתי לאזור 5 מטר גובה, משהו כאילו פסיכי, 2 מטר גובה, משהו הזוי. אז זה ממש המחשה לעולם העסקים, שבשנה הראשונה והשנייה אתה עדיין לא קוצר את הפירות, אתה עדיין מתקשה, עדיין אתה לא רואה את התוצאות יומיומיות, אבל בשנה, כל אחד זה שונה, יש כאלה שאחרי כמה חודשים ויש כאלה שאחרי כמה שנים, הפירות מתחילים להיקצר. אבל בגלל זה אמרתי שאני בן אדם שהוא מאוד מאוד דינמי, אבל כן יש דברים שצריך לעשות אותם באופן קבוע ולהתמיד בהם. אבל אני דיברתי על הקטע של הדינמי והסטטי מהבחינה של הפודקאסט. כי לי על הרעיון, ממש עכשיו, אני נמצא פה עם הפרק של היום בעצם כתוב, פרק שאמור לדבר על נדל"ן, ופתאום עלה לי רעיון ואמרתי בוא'נה, אולי נשאל את הצופים בעצם, את העוקבים שלי באינסטגרם, איזה שאלות הם היו רוצים לדעת עליי, איזה שאלות הם רוצים לשאול אותי, שהם לא שואלים אותי בדרך כלל. אבל אני לא אעשה את זה בסטייל של שאלות תשובות כמו כולם, אני אעשה את זה לפודקאסט. ממש, כי אני אוהב את הפודקאסט, אני אוהב את המיקרופון, אוהב את המצלמה, אוהב לדבר אליכם, אוהב שזה גם נשאר לאורך זמן, ואוהב גם שאני יכול לענות באופן ממוקד יותר, ולא שיש לי דקה לענות על כל שאלה, והיא נמחקת אחרי 24 שעות, שזה סטורי בעצם באינסטגרם, אלא שזה נשאר איתכם. אז בפרק היום אנחנו בעצם נתחיל את הקונספט הזה. אם הוא יעבוד אני אמשיך אותו, ואם הוא לא יעבוד אז אני ישנה, כי את זה אפשר לשנות. אז חברים יקרים ואהובים, בואו נתחיל בשאלה הראשונה. אז השאלה היא איך האמונה שלי מעצבת את הדרך שבה אני חי ופועל בעולם העסקי ובחיים האישיים. שאלה מאוד מאוד מעניינת. אני חושב שכל אחד קודם כל צריך להאמין בעצמו. זה דבר ראשון, להאמין בעצמו, להאמין שבאת לעולם הזה עם סיבה מסוימת. אני לא מאמין שיש פה אנשים שבאו לכאן בלי משמעות. אם הייתם באים בלי משמעות, הייתם באים לפה בצורה של כלב, או בצורה של חתול, או בצורה של נמלה. באתם לפה כבן אדם. בן אדם שיש לו בינה, שאתם יכולים לדבר, שאתם יכולים לחשוב. באתם עם פרצוף מסוים, הרי עכשיו אני לובש מעיל כביכול, לא השריק שאני לובש, אלא מעיל. כל זה עטיפה, זה תחפושת. יש לי בפנים נשמה. באתי לעולם הזה כדי לתקן משהו, באתי לעולם הזה כדי לעשות משהו, כדי להיות משמעותי למישהו. אז אני חושב שקודם כל צריך להאמין בעצמנו ולהבין שלא הגענו לכאן סתם. הדבר השני שמתחבר לזה זה להאמין בבורא עולם. אני מאוד מאוד מאמין בבורא עולם.
אני מאוד מאוד מאמין שיש בורא לעולם הזה, אני מאמין שיש מישהו שמכוון אותנו ומכוון את החיים שלנו יום יום, דקה דקה, שעה שעה. כל פגישה שאני נמצא בה אני יודע שיש לי שותף, שזה בורא עולם שהוא איתי בחדר. כל דייט בעבר שהייתי יוצא אליו, הייתי יודע שהוא איתי נמצא בדייט, ואם הדייט הזה היה נהרס ולא הולך לכיוון נכון, הייתי אומר אוקיי, מעולה, טוב שזה לא הלך, כי כנראה שהוא ראה דברים שאני לא ראיתי. ובעולם העסקי, כמו שאמרתי, כל מיני עסקאות שמצליחות או נופלות, יש לי המון עסקאות שחוויתי אותן. תכף דוגמה, אני יכול לשבת עם לקוח, בואו נגיד חודש אוגוסט, וכעבור 3-4 חודשים שאנחנו לא בקשר, אני אקבל ממנו שיחת טלפון שאני בכלל בדרום אפריקה, שהוא אומר לי, מה שלומך סגי, אני רוצה להתקדם איתך על התהליך. אני לא ביקשתי את זה, אני לא עשיתי לו פולו-אפ, לא רדפתי אחריו, פשוט זה מה שהיה אמור לקרות. הקדוש ברוך הוא שלח אליי שפע, כי הייתי בתודעת שפע, לא פחדתי מכסף באותה תקופה, באותו רגע, הייתי בטיול בכלל, בחופשה, והוא הביא לי עסקה. אבל זה כי הייתי פתוח במחשבה. זאת אומרת שיש הרבה אנשים שיש להם איזושהי מסגרת מחשבתית, והם מתבאסים שהעסקה לא יצאה לפועל, ומתמרמרים על זה תקופה מאוד מאוד ארוכה, והקדוש ברוך הוא לא אוהב ממורמרים. הקדוש ברוך הוא אוהב אנשים שהם חיוביים, ואנשים שמסתכלים על הטוב, ואנשים שיודעים להגיד תודה גם כשלא הולך, ולא רק שהולך. שזה בעצם מה שמלווה אותי, והדרך שבה אני פועל בעולם העסקי ובחיים האישיים שלי. כשדברים הולכים לי טוב, אני אומר תודה רבה, מקסימום. כשדברים לא הולכים טוב, אני אומר גם תודה רבה, מקסימום. כי שוב אני חוזר ואומר, יש מישהו שמלווה אותנו ומחזק אותנו ואיתנו לאורך כל הדרך. אז זו האמונה שלי בעולם העסקים ובחיים האישיים שלי. בואו נעבור לשאלה השנייה. מה הם 3 העקרונות הכי חשובים שלי בדרך להצלחה, ואיך אני מיישם אותם ביום יום? וואו. אז אגב, זה שאלות שאני אפילו לא קראתי אותו לפני, כאילו זה ככה, בחרתי, עשיתי צילום מסך 1, 2, 3, 4, 5, ומה שיצא יצא. אז העיקרון הראשון שלי בדרך להצלחה, ואיך אני מיישם אותם ביום יום. העיקרון שלי הראשון להצלחה, זה קודם כל חשיבה חיובית. להיות בן אדם שהוא חושב חיובי כל הזמן, בן אדם שהוא לא מסתכל על הרע, בן אדם שמזהה הזדמנות טובה בכל משבר, ומבין שמשבר הוא משגר, ואני מיישם את זה בכך שאני ממש חי את החשיבה החיובית. אני לא נותן לעצמי ליפול, אני לא נותן לעצמי להתמרמר, אני לא נותן לעצמי להתבאס, אני כל הזמן חושב טוב, וזה לא קל. אני אגיד לכם שזה קל, מישהו אומר לכם שזה קל, הוא ישקר לכם. זה לא קל, זה קשה, יש קשיים, יש רגעים שאתה רוצה למרוד שערות, יש רגעים שאתה רוצה לקפוץ מאיזה חלון, אבל אתה כל הזמן חושב חיובי. אתה אומר הכל טוב, הכל לטובתי, וזה עיקרון שלדעתי כל בן אדם צריך ליישם אותו בחיים שלו. תיישמו את זה, ואתם תראו דברים טובים. העיקרון השני זה אמינות. אמינות לפני הכל, יושרה. לא להיות בן אדם שהוא תאב בצע, לא תאב של כסף. מי שאוהב כסף לא ישבע כסף. אני כן אוהב, אני מחבב כסף, וזה משהו שאני רוצה להשיג אותו בחיים שלי בכמויות, אבל זה לא ממקום של תאווה, אלא ממקום של תרומה, ואני כל הזמן מדבר עם בורא עולם שככל שיהיה לי יותר כסף, לכן אני אתרום יותר כסף. זה ממקום של לגדל את הילדים שלי בצורה שלא יחסר מהם כלום, בצורה שאני אוכל ליהנות מהדברים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו בעצם, כי הרי מי ייצר את המרצדס? יש לזה בעלים כביכול, כן? יש מכונאים, יש הכל, אבל מי ייצר את מי שמייצר את המרצדס? בורא עולם. יש לנו כל מיני דברים בעולם הזה שהם חומריים כמובן, אבל אנחנו צריכים גם ליהנות מהם. וכדי שנהנה מהם צריך כסף, לטייל בעולם, לראות נופים, ללבוש בגדים נוחים. אז אמינות, יושרה, להיות כל הזמן ביושרה, לא לפגוע במישהו אחר, בשביל שאנחנו נוכל להיות טובים יותר, לא להעליב אף אחד, לא לפגוע, לא לשקר. כל מילה שאני תמיד אומר בפגישות לאנשים, כל מילה שאני בפגישה אותי אגיד, יש לי עליה גיבוי. אם אני לא יודע משהו, אני אומר אני לא יודע. אני בחיים לא אחרטט, אני בחיים לא אשקר, אני בחיים לא אסלף, אני תמיד אגיד רק אמת, כי אני מאמין שכשאתה אומר אמת, אז אתה גם מקבל אמת. מי רוצה לחיות בשקר? בסוף לשקר יש רגליים, לשקר אין רגליים, סליחה אומרים את זה, לשקר יש רגליים? לא, אין רגליים. אומרים יש רגליים לדעתי, לשקר יש רגליים. כן?
לא זוכר כבר, אוף, לא נורא. אז אני בסופו של דבר חושב שמי שמשקר ומי שחי בדרך שהיא לא טובה, אתם לפעמים יכולים לראות אנשים שהם מאוד מאוד מצליחים, ואתם יודעים בדיוק מה קורה אצלם בבית. אתם אומרים, אני לא מבין איך הוא מצליח ואני לא, אני ישר ואני פועל בדרך טובה, איך אני לא מצליח? אז תזכרו שהחיים ארוכים. כביכול הם לא באמת ארוכים, הם די קצרים, אבל ביום יום, בדקה דקה, הם נראים לנו מאוד מאוד ארוכים. ואתם לא יודעים מה יקרה לבן אדם הזה שאתם רואים אותו מצליח היום בגיל 40, מה יקרה לו בגיל 50, או בגיל 60, או מה יקרה לאחד הילדים שלו, או לאשתו, אתם לא יודעים. אז אל תשימו את עצמכם במקום של מישהו אחר, תחיו בדרך של יושרה, של אמונה, ואני מיישם את זה כמובן ביום יום, בזה שאני פשוט פועל ככה, אין פה דרך אחרת, אני לא מאמין בדרך אחרת. תמיד פעלתי ככה, ותמיד אני אפעל ככה, וזה גם עובד לי. והעיקרון השלישי שלי, זה... וואו, מאתגר. העיקרון השלישי שאני פועל לפיו, זה... כרגע אין לי. יש לי רק 2. לא נורא, זה יבוא לי. בוא נעבור לשאלה השלישית. כי אין לי את העיקרון השלישי, נעבור לשאלה השלישית. איך התפיסה שלי על כסף השתנתה עם השנים, ומה אני חושב היום על עושר וחיים עם משמעות? וואו. איך התפיסה שלי על כסף השתנתה עם השנים, ומה אני חושב היום על עושר וחיים עם משמעות? אז אני בן אדם שלא תמיד האמנתי שכסף זה דבר שהוא חשוב. אמרתי, כסף זה דבר שהוא טוב, אבל הוא לא הכי חשוב שיש. אני יכול להגיד לכם שהיום אני רואה את זה כמשהו שהוא בטופ 3 מבחינתי. זאת אומרת שיש משפחה כמובן, יש בריאות ויש כסף. אבל אני כל החיים שלי חשבתי בגלל שתמיד הייתי אומר, אני רוצה להיות עשיר, אבל אמרו לי, קודם כל הבריאות. אבל חברים, זה לא... מדליק לי המזגן ברשותכם. חברים, זה לא נוגד אחד השני. אפשר להיות בריאים, אפשר להיות עם משפחה, ואפשר גם שיהיה כסף. הנה, ראיתי אתמול כתבה על יצחק טולדנו, אני מאוד מאוד אוהב אותו. ויש לו 8 ילדים. הבן אדם בן 50 לדעתי, משהו כזה. והוא חי במיימי, ויש לו עסק מטורף של נדל"ן, והוא עושה מלא כסף, והוא שר, והוא בריא, והכל פיקס. בלי עין הרע כמובן. אז התפיסה שלי על הכסף היום היא תפיסה שזה חשוב, וזה מצרך שהוא חשוב, אמרתי לכם קודם. הקדוש ברוך הוא ברא לנו דברים בעולם הזה שנהנה מהם. לא שנתייסר עליהם ונתמרמר. ופעם פגשתי מישהו עשיר, ואמרתי לו, תגיד לי רגע, כסף עושה אותך מאושר? הוא אומר לי, כסף לא יגרום לך להיות יותר מאושר. כאילו, לפעמים כן, אבל הוא יחסוך לך דאגות. זאת אומרת שכשאתה עשיר, יש לך את כל הדאגות של כולם, הן לא שונות, אבל יש לך דאגה אחת פחות, שזה הכסף. ובן אדם שיש לו בעיה של כסף, קשה לו מאוד להתמקד בדברים אחרים בחיים. כי להיות בן אדם, ואני אומר את זה מניסיון, אמנם לא הייתי עם משפחה באותה תקופה, ולא היה לי ילדים שאני צריך לגדל, הייתי אדון לעצמי, אבל הייתי במצבים שבאמת, באמת, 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 לא היה לי כסף לדלק, לא היה לי כסף לרכב, לא היה לי כסף לשתות בחוץ, לאכול. הייתי אומר לחברים שאני לא בא איתם ליציאה, כי לא הייתי יכול לשלם על זה. ודייטים, תמיד אני בן אדם שתמיד הייתי חושב מחוץ לקופסה. דייטים תמיד היו עולים כסף, הרבה כסף, מסעדה או בית קפה, ואני אחד שאוהב לפנק. והגעתי לשלב שאין לי כסף, אין לי לשלם על דייטים. אז מה עשיתי? אני נסעתי לסופר, היה אז יינות 3.50, קניתי איזה 6 יינות, שמתי בבית, והייתי יוצא לדייט מפנק. אני כאילו התחלתי את הסטארט-אפ הזה של הדייטים בים, שעל פניו נראים מאוד מאוד רומנטיים, אבל הייתי עושה את זה מהמקום שלא היה לי כסף. אז הייתי הולך עם בקבוק יין שעלה לי, בוא נעשה חישוב זריז, עלה לי פחות מ-20 שקלים, עם מחצלת, 2 כוסות, ועושה דייט בים, שנראה $1,000,000, אבל עלה לי 20 שקל. אז זה היה ימים שלא היה לי כסף, וזה באסה לחיות ככה, זה לא כיף. אז אני חושב שהיום זה חשוב, וצריך ליהנות מכסף, אבל גם אסור יותר מדי לרדוף אחרי כסף, כי זה כמו כל דבר בחיים. אם תרדפו אחרי משהו, הוא לא יגיע אליכם. אם אתם תשחררו, זה ירדוף אחריכם כפול 3. והיום אני חושב על עושר וחיים משמעות, שבסוף, כן, אני חוזר ואומר את זה שוב פעם, בסוף, כדי להגשים חלומות גדולים, צריך כסף. ואם רוצים חיים משמעות, ואם רוצים בגיל 50 לטייל בעולם, ואם רוצים לעזור לילדים לחתן אותם,
ואם רוצים שהילד אומר לך שהוא רוצה בית ואתה יכול לעזור לו, אז אתה יכול לעזור לו, אז זה מבורך. אז זו דעתי היום על כסף. אם הייתי יכול לתת לעצמי הצעיר עצה אחת בלבד, מה היא הייתה? שאלה מצוינת. אני חושב שהייתי אומר לעצמי הצעיר שהכל טוב והכל עובר. אני חושב מה זה חושב? אני יודע. היה בחיים שלי ימים שאני הייתי בטוח שזה הסוף. שאני גמור, שיותר אין לי לאן לעלות, שאני סיימתי את המשחק הזה, שאני אשאר בן אדם בינוני מינוס, ואין לי סיכוי להיות משהו. והנה, זה השתנה. זה השתנה בעזרת הכוח שלי, שהתגברתי על הכל, ואמרתי, סגי אתה יכול, סגי אתה מסוגל, והרבה חיזוקים אישיים, והרבה אמונה. אז הייתי אומר לסגי הצעיר, אל תדאג, הכל טוב, אתה בידיים טובות, אני מבטיח לך שהכל יעבור והכל יהיה בסדר, ותהיה חזק, תנשוך שפתיים ואל תוותר, אתה תגיע רחוק. זה מה שהייתי אומר לסגי הצעיר, אם הייתי פוגש אותו ביד המעלית, כמו שאומרים. שאלה הבאה, ואחרונה, 5 שאלות. מהם הרגעים שבהם הכי הרגשתי שהתמודדתי עם מבחן אמיתי בחיים, ואיך יצאתי מזה חזק יותר? אז ככה, בגיל, לא הרבה יודעים את זה, בגיל בערך 16, יצאתי עם חברים לפארק, זה נקרא סקייט פארק בפתח תקווה. והיינו שם כל החברים, שתינו והכל, היינו איזה 12 חברים. ואז אחד החבר'ה שם בא אליי, חבר'ה שהיה שם שלא קשור לחבורה שלי, ביקש ממני אש. הבאתי לו מצית שהייתה שייכת לסבתא שלי, זיכרונה לברכה. והוא אמר לי, סגי, כאילו, תודה רבה, הדליק להם את הסיגריה, והלך. היה באזור, לא דאגתי. עבר 5 דקות, 7 דקות, חזרתי אליו. ואמרתי לו, תביא את האש. אמר לי, זה אש שלי, הוא גם היה שיקור, אני הייתי גם שיקור. אמרתי לו, לא, זה אש שלי, הבאתי לך אותה הרגע, כאילו, וגם זה שלי בוודאות, כי אני זוכר, כי זה של סבתא שלי, זיכרונה לברכה, היא הביא לי את זה. והוא אמר לי, לא, היא שלי. אתה לא תקבל אותה חזרה. ואני מתוך שיקרון חושים באותו רגע, ותחושה שאני עם כל החברים שלי מאחוריי, אמרתי לו, מה, אתה רוצה לריב מכות? אמר לי, אתה רוצה לריב מכות? אמרתי לו, כן. מה שלא ידעתי, שחברים שלי בזמן הזה כבר לא היו באזור, הלכו לאיזה מקום מסוים, מרחק של בערך 15 שעה משם, התחילו את ההליכה שלהם בדרך לשם, ושאני כבר אמרתי לו שאני רוצה לריב מכות, הוא אמר לי, אין בעיה, חכה פה, חיכיתי, בינתיים אני מסתכל עם אלה ושמאלה מחפש חברים שאני לא מוצא אותם, ואחרי דקה בערך אני כבר רואה באזור 13 אנשים עליי, אני על הרצפה, מפרקים אותי במכות, ואני צועק, סליחה, אני מצטער, לא התכוונתי, אבל הם לא רואים בעיניים כי הם שיכורים. במזל, אחי הגדול היה שם איתי באותה יציאה, שהוא בכלל לא אמור להגיע, והוא הגיע איכשהו בדרך לא דרך, הוא אמר לי, אני אבוא איתך וזה, אני מרגיש צורך לבוא איתך היום. והוא באמת זה שעזר לי שם, הוא חייץ אותי מהקרב מכות הזה, שזה מצחיק, כי כל החיים אחי הגדול היה מרביץ לי, אבל בבוא הרגע האמיתי הוא בא ועזר לי להיחלץ ממכות, שיכול מאוד להיות שהייתי מת שם במעגל הזה, כי הם פשוט פיצצו אותי מכות, ממש, מכות רצח, ורצנו לכיוון הבית. אני מתוך טראומה קשה מאוד, לא דיברתי עם חברים שלי באזור חודשיים אחרי זה, הסתגרתי בבית, הפסקתי להאמין באנשים, היה לי ממש טראומה, הייתי קם תוך כדי שינה, ונזכר ברגעים האלה שאני על הרצפה, ואני אומר להם, סליחה, אני מצטער, תפסיקו להרביץ לי, והם פשוט לא עוצרים, זכרתי את המבטים בעיניים שלהם, ופשוט פחדתי להסתובב בחוץ, פחדתי פחד מוות להסתובב בחוץ, כי הפסקתי לסמוך על אנשים, ואני יכול להגיד לכם שהרגשתי שזה מבחן לחיים. זה מבחן שהייתי יכול להישאר בו מדוכא ובדיכאון וממורמר, ולהפסיק לסמוך על אנשים, אבל דווקא זה חיזק אותי, המקרה הזה. דווקא בגלל המקרה הזה הבנתי שאני יותר לא משחק אותה גבר, אני יותר לא משחק אותה אבו עלי, אני יותר לא עף על מישהו אחר, אני יותר בחיים לא מתחצף למישהו אחר. אין לי מושג מי הייתי ברגע האמת, ואין לי מושג מול מי אני עומד. והיום בדיעבד אני מודה על הרגע הזה, והיום בדיעבד אני שמח על מה שקיבלתי שמה, כי בזכות המקרה הזה אני לא רבתי מכות יותר בחיים שלי, אני גם לא מתכוון יותר להריב מכות בחיים שלי, אני לא מחפש מכות, אני לא מחפש צרות, אני לא מחפש רגעים ומקומות שיכולים להוביל אותי למצבים שאני אהיה בהם בסיכון מסוים,
וכעבור כמה שנים שלאחי הקטן היה בר מצווה, הבחור שהתחיל איתי מכות, היה מלצר שלנו במסעדה. וזה היה סגירת מעגל מבחינתי, כי הוא לא זכר אותי, אבל אני זכרתי אותו, כי זכרתי טוב טוב את הפנים שלו. וסגירת מעגל. סגירת מעגל, שבאותם רגעים הייתי על הרצפה והוא היה מעליי, וכעבור כמה שנים הוא ממלצר אותי במסעדה, לא שזה רע, אבל זה סוג שסגר את המעגל הזה, ולהבין שכל טוב, החיים מתקדמים. אני התקדמתי, הוא התקדם, הוא לא זוכר את זה בכלל. למה שאני אזכור את זה? למה שאני אסחוב על עצמי מקרה שקרה לי בגלל מישהו אחר, בגלל התנהגות בזויה של בן אדם אחר? אז אני חושב שהמקרה הזה בנה אותי, חיזק אותי, נתן לי להבין שהחיים יכולים להשתנות כהרף עין, בשנייה אחת, ממצב שאתה משחק אותה גבר, למצב שאתה על הרצפה, ואתה מפוצץ במכות, עם דם על הפנים, ומרגיש שזהו, שזה הסוף שלך, אז הכל בחיים קורה לטובה. לא משנה מי רואה את הפודקאסט הזה, את הסרטון הזה. אם עברת איזשהו מקרה מסוים, איזשהו חרם מסוים, איזושהי ילדות עגומה, איזשהו קרב מכות כזה או אחר, שהרגשת שהחיים שלך עומדים להיגמר, הכל טוב. תתגבר על זה, תתחזק מזה. אל תתייאש, ואני מבטיח שביום מן הימים אתה תזהה ותבין למה זה קרה לך. כי יכול מאוד להיות, אגב, עוד משהו, off the record, שפתאום נזכרתי. שבועיים לאחר מכן, גיליתי, המקרה הזה היה בפתח תקווה. מה זה גיליתי? היה בחדשות כתבה שילד נדקר בפארק בפתח תקווה. וגם לחבר'ה האלה שהרביצו לי היה שם סכין. שבמזל הכי גדול הצליח להעיף את הסכין מהמעגל של המכות. ושבועיים לאחר מכן היה את המקרה הזה שילד נדקר בפתח תקווה בפארק. וזה יכול להיות אני. יכול להיות שאם אני לא הייתי, אם לא קורה המקרה הזה שבועיים לפני זה, הייתי יוצא כמו כל שבוע לפארק מסוים בפתח תקווה, שותה שמה, הייתי נתקל בחבורה אחרת של עבריינים או של ילדים ששיכורים, שאני לא כועס עליהם גם, כי הם היו שיכורים בדיוק כמוני. אם אני הייתי עם החברים שלי, יכול להיות שהוא זה שהיה על הרצפה. אבל זה היה המקרה שלי, זה היה מה שהייתי צריך לעבור. אבל אם זה לא היה קורה לי, אולי שבועיים לאחר מכן הייתי יוצא עם חברים שותה, רב מכות עם אנשים אחרים ומקבל דקירה, ויכול להיות שהדקירה הזאת הייתה גומרת אותי. הייתי מקבל דקירה בלב, הייתי מקבל דקירה בבטן, הייתי מתבזבז שם על הרצפה. אז שם הגעתי לאסימון שהכל לטובה והכל לטובתי והכל בסדר, וצריך להתמסר לכל דבר שקורה לנו בחיים, גם אם זה טוב וגם אם זה רע, ולא לפחד לשתף. לא פחדתי לדבר על זה, לא פחדתי לחיות את זה, וכן, כעסתי לחברים שלי הרבה זמן, היום אנחנו חברים מאוד טובים, אנחנו חברים הכי טובים לכל החיים, החברים שלי לכל החיים באמת, אבל כן, כעסתי עליהם תקופה, כי פשוט הרגשתי שהם הפקירו אותי. מה שלא הבנתי זה שהם פשוט לא היו שם כדי לעזור לי, הם לא הפקירו אותי, זה לא שהם היו שם, ראו את זה ולא עזרו לי, אלא הם פשוט באמת לא היו שם באותו רגע. ויכול להיות שאם הם היו שם, אז שוב, היה קורה משהו אחר. אז הכל לטובה, הכל לטובתנו. וזה ככה הפרק שלי, ולגבי, בוא נראה, עיקרון שלישי שלי, בדרך להצלחה. אולי אני אגיד את זה מה שאמרתי קודם, להתמסר לתהליך. עיקרון של התמסרות, של התמדה, שאתם עושים משהו בחיים שלכם, תתמסרו לזה, תתמידו בזה, לא לוותר, לא לעצור. יש רגעים שהם קשים, יש רגעים שלא הולך, יש רגעים שאתם עבודים, יש רגעים שאתם לא יודעים מה הצד הבא שלכם, אתם לא יודעים מה קורה, אבל דווקא ברגעים האלה תזכרו שהשנייה הזאת שלפני החושך, שלפני הבוקר, בזריחה, השנייה הזאת שלפני הזריחה זה הרגע הכי חשוב ביום. ושנייה לאחר מכן עולה אור גדול ומגיעה השמש. אז להתמיד, לא לעצור, לא לוותר, ובואו נסכם רגע את השלוש עקרונות שלי, שזה היה אמונה, זה היה יושרה ואמינות, וזה היה התמסרות לתהליך והתמדה. אז זה הפרק שלי להיום אליכם, פרק של קונספט חדש. מקווה שאהבתם, מקווה שטוב, תמשיכו לאהוב את הפרקים שלי ואת הפודקאסטים שלי, ומי שצופה, תגיבו, אל תביישו, תגיבו, תעשו סאבסקרייב בעמוד, תעקבו אחרי באינסטגרם, לעוד תכנים טובים, ואנחנו נתראה בפרקים הבאים. ואם יש לכם שאלות עלינו נוספות, אני זמין לכם לכל שאלה.